לטייל בארץ ישראל, כתבה ריקי זקן. אני שמח לטייל בארץ ישראל. לטפס אל הר חרמון, לרדת עד מצפה רמון. ארץ ישראל, ארץ קטנה עם שריון. ארצי היפה, אשיר לה פזמון. אני שמח לטייל בארץ ישראל. בין חצב לרקפת, נעים לי לשבת. לצעוד בין עלי השלכת עד לעונת האביב. לארצי היפה אשיר שיר חביב. אפליג עם הרוח את עם מן הים המלוח. אפגוש בצבר, שלום, לא אומר. מול ים כנרת, מושר. ארץ ישראל, ארץ זית שמן ודבש. ארץ ישראל, יפה ומתוקה, לרוחבה ולאורכה. אני שמח לטייל בארץ ישראל. איבדתי את הצפון, כתבה ריקי זקן. איבדתי את הצפון בדרך לגליל. אוי, איזה תרגיל, איזה תרגיל, אני לא רגיל. איבדתי את הדרום בדרך לנגב. אוי, איזה ערב, איזה ערב, בדרך לנגב. איבדתי את המזרח בדרך לזריחה. השמש פרחה, קרניים שלחה, השמש חיכה, חכה. איבדתי את המערב בדרך לשקיעה. והשמש לא חזרה, רק לילה טוב אמרה. ארץ נהדרת, כתבה ריקי זקן. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. ארץ מיוחדת, עם מילב כל יום רוקדת. פירות על הארץ נושרים, ריח הפרח ועונה שחולפת מזכירים תמיד כמה ארצי
נהדרת. לי ארץ שבעת מינים, סביבה מרקדים פרחים מוגנים. מארבע עונות כולם נהנים. ריח הפרח ושלכת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. ארץ של ברכה, יש בה הכל בשבילי, בשבילך. יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום היום שאני מחכה לו ואני קורא לו ואומר לו, בוא יום, בוא, כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צעדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס על השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום שיבוא. לשלום. אחי חייל, כתבה ריקי זקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל. וכולם אומרים איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו, על הגב.
אח שלי חייל. עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים, תשמור עלינו ועל עצמך. תזכור שהכל לטובה. לומדו ללחום, לומד לשרוד, בקור ובחום. ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך זה להיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי. מקווה שגם הוא חושב עליי. חלום שלום, כתבה ריקי זקן. חברות טובה ושלום, אפשר יחד לחלום. חלום גדול, חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני, חיים אחד לצד השני. חולקים שטח, חולקים פלח. בשפה אחת אומרים שלום לנצח. חלום גדול, חלום משותף. ושם בחלום אתה לי שותף. אתה לי חבר, אף כי שנינו הגענו ממקום אחר. שנינו החולמים חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני. חיים בשלום, אחד לצד השני. חודש אייר, כתבה ריקי זקן. חודש אייר, שמיני משני מסר. חודש אייר, חודש נהדר. לארצי יום הולדת, ארצי שלי חוגגת. כחול לבן לובשת, באורות זוהרת. ארצי מולדתי, לא אבדה תקוותי. הדגל בראש תורן מורם. אצדיע לדגלי מול כל העולם. עצמאות כולנו חוגגים בשירים וריקודים. חודש אייר, שמיני משני מסר.
חודש אייר, חודש נהדר. יום העצמאות, כתבה ריקי רקן. שיר למדינה, מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. ישראל המיוחדת, ישראל היום חוגגת. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי. כל תרועה ומסיבה צוהלת בארץ ישראל. מקטון ועד גדול שרים בקול. לארץ שופעת, לארץ יפה ואהובה. שיר למדינה, מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונוהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונוהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך, בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונוהב, ככה מן הסתם, אהבה היא בחינם. Thank you.